שלום, שלום, זהו פרק נוסף במתקצבת פודקאסט אשר מטרתו להסביר בשפה מובנת עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו ולסדר וארגון במידע האישי או העסקי. פודקאסט שבו אני נותנת דוגמאות, טיפים, המלצות, מביעת הדעות שלי ומארחת כאן מדי פעם אנשים בעלי ובעלות מקצוע הקשורים לנושא הפודקאסט. הכל במטרה לעזור בניהול חיים מאורגנים וטובים יותר גם מבחינה כלכלית, בדגש על היצעות שימושיות ופרקטיות וקצת מוטיבציה לנשמה. אני דבי קצב היוצרת במגישה של הפודקאסט ובעלת העסק דבי קצב ניהול כלכלי וניהול מידע אישי ועסקי. הפעם אחרי רצף של שלושה פרקי ניהול מידע אני חוזרת לתחום המקורי של הפודקאסט ניהול כלכלי. נתחיל בסיפור. לאחרונה אנחנו המשפחה שלי מצאנו את עצמנו במצב נקרא לזה בירוקרטי אוקיי. מצב בירוקרטי מסוים שלמרות מאמצים רבים מצידנו במשך תקופה לא קצרה לקדם את, ה, את המצב הזה הוא לא התקדם לתוצאה שאליה שאפנו ומאמצים שעשינו אנחנו לבד ומכיוון שהיה מדובר בנושא באמת באמת קריטי עבורנו החלטנו בסופו של דבר לקחת ליווי בתשלום מיועץ שמתמחה בדיוק בתחום שבו נתקענו. שילמנו ליועץ הזה את הסכום המלא ישר מההתחלה מראש סכום לא קטן אבל גם לא עצום אני חייבת לומר ואני אספר כבר עכשיו אני אקפוץ ישר לסוף שבעזרת הליווי היועץ הזה הגענו לתוצאה שרצינו. עכשיו הסיבה להצלחה הזו היא לא רק הליווי והייעוץ המקצועי שקיבלנו אלא. אני אקח קצת קרדיט ואגב אני גם אמרתי להם ליועץ הזה אמרתי לו את זה אלא גם ליישום המדויק של ההמלצות שקיבלנו ממנו מה לעשות מה לא לעשות מה לומר מה לא לומר מתי כמה איך. עכשיו תבינו במקרה שלנו היועץ בתכלס לא עשה הרבה הוא לא עשה איזה ניתוח הוא לא ניסח איזה מכתב מה שהוא עשה בעיקר זה לתת לנו הנחיה וליווי טלפונים לא נפגשנו. אפילו לא פעם אחת, אפילו לא בזום. אנחנו עשינו את העבודה, את כל הטלפונים, את המכתבים, את המעקב, ואני באמת משוכנעת שההצלחה שנחלנו בתהליך הזה היא כי עבדנו בדיוק לפי מה שאמרו לנו, לפי מה שהוא אמר לנו, ולא בגלל שהמקרה שלנו היה קל אולי, אני יודעת, יכול להיות שהוא לא היה הכי קשה, אבל הוא גם לא היה קל, עובדה שאנחנו לבד לא הצלחנו, וניסינו וקראנו ועשיתי הרבה עבודת מחקר כדי לעשות את זה בעצמנו. התהליך הזה וכמובן ההצלחה של התהליך הזה גרמו לי לחשוב המון על הייעוצים והליוויים שאני עושה. בעיקר הכלכליים כמובן אבל גם תהליכים של ניהול מידע. הנוסחה היא באמת פשוטה. עושים מה שאומרים לנו ואנחנו מצליחים. אולי זה לוקח יותר זמן ממה שהיינו רוצים. כמעט בטוח שיהיו מהמורות בדרך אבל אם מתמידים בדרך ש... הותוותה לנו ואיתנו אנחנו מגיעים לתוצאות שאנחנו מגדירים וכן אני מדברת על הצלחה בתחום של ניהול כלכלי שזה כנראה אחד התחומים שנתפסים כיותר קשים מאחרים כי גם הכי קל להאשים בתחום הזה את האי הצלחה שלנו להאשים את כל העולם את הכלכלה את הממשלה את המשפחה את בני הזוג את הילדים. את המלחמה כל דבר להגיד טוב בגלל זה בגלל האינפלציה בגלל מחירים העיקריים בגלל יוקר המכלל בגלל לא הצלחנו זה הכי קל אבל אני אומרת לכם מניסיון שלי שאפשר להצליח בתחום הזה אבל כמו שאמרתי צריך לעשות את מה שאומרים לכם. עכשיו זה יש אבל כי למרות שהנוסחה היא באמת פשוטה והיא רציונלית מאוד מדי פעם מגיעים גם אליי לקוחות ש... לא עושים מה שאני ממליצה לא עושים מה שאנחנו מחליטים ביחד שצריך לעשות. עכשיו כדי להצליח בשינוי שנדרש בניהול כלכלי כי בדרך כלל נדרשים שינויים אז וזה לא משנה מה, מה בדיוק המטרות הספציפיות של כל אחד חייבים לעשות את הדברים הבאים ליישם ולהתמיד בשינויים צרכניים מסוימים להתמיד במעקב התקציבי. ואם מדובר בבני או בנות זוג, אז להגיע להסכמות ביניכם. זאת אומרת שאם אתם לא מתכוונים, או להס... ל... ל... אתם לא מאה אחוז בטוחים שאתם תוכלו לעשות את הדברים האלו, אל תתחילו שינוי, ובטח אל תיקחו ליווי. ואגב אם אתם לוקחים ליווי אז יש עוד חייב אחד שהוא להתמיד עם המפגשים עם אותו מלווה מלווה ולעשות את המשימות שהיא נותנת לכם לפי כמובן פורמט הליווי שהוא מוסכם ביניכם. אז אני אחזור על זה כדי להצליח כדי בכלל להתחיל לעשות אה, שינוי כלשהו בניהוי כלכלי עם או בלי מלווה אבל בטח שאם אה, מלווה אתם. תחשבו בין, את, את, עם עצמכם קודם האם אנחנו מסוגלים עכשיו ברגע זה לעשות את כל השינויים ואת כל הדברים שמב, שכנראה יבקשו מכם uh, ואם לא כנראה זה לא הטיימינג הנכון. אוקיי אני לא אומרת שזה אבוד שאתם לא תוכלו אף פעם לעשות את הדבר הזה אבל תחשבו עם עצמכם לפני שאתם uh, מתחילים דבר כזה. אז נכון שבניגוד לתהליך הבירוקרטי ש, שלנו עליו סיפרתי שהיה. אמנם תהליך מציק אבל היה די חד פעמי ניהול כלכלי זה אורח חיים זה כביסה אתם זוכרים מפרק 71 בפודקאסט אם לא אז תאזינו יש כאן לינק למטה בתיאור הפרק. ואם אתם רוצים להבין מדוע אתם בכל זאת נמנעים מלעשות את מה שמייעצים לכם במיוחד בתחום הזה אז פרק 45 אני מזכירה עם דוקטור אנבלה שקד היא הסבירה בדיוק מדוע אנשים נמנעים מה, מהתחום הכלכלי וגם לזה יש לינק בתיאור הפרק. אז כנראה שזאת הסיבה שהתחום הזה יותר קשה בטווח הארוך, שוב זה לא אומר שזה לא אפשרי וזה לא אומר שצריך ליווי לכל החיים. אבל אם החלטתם לקחת ליווי, אמרתם לעצמכם כן אנחנו מוכנים להיכנס לפרויקט הזה ואנחנו מוכנים לעשות את כל השינויים שדרשו מאיתנו. והחלטתם באמת לקחת את הליווי ולהתניע כדי שיעזור לכם להתניע את השינוי הזה ושילמתם עבור הליווי ואגב גם אם לא, כי יש גם מקומות שהם מקבלים את זה בחינם, אה, לא אצלי, אבל יש. תזכרו שההצלחה שלכם היא שלכם כלומר היא בידיים שלכם היא up to you. מלווים יועצים מדהימים ככל שיהיו לא מחזיקים בכרטיסי אשרה שלכם וגם לא שולטים בחשבון הבנק שלכם אוי ואבוי אם זה היה ככה. הם לא יכולים להיות איתכם בכל רגע בכל החלטת קנייה ודווקא לפעמים ההחלטות הקטנות של היום יום הם אה, יותר קריטיות לפעמים. בלונג long run, מאשר ההחלטות הגורליות שהרבה אנשים כן לוקחים ליווי בשביל ההחלטות האלה. אז אף מלווה לא יכול להיות איתכם ברגעים הקטנים של החיים שהם יכולים להיות גם מאוד יקרים בסך הכל זה לא ריאלי. עכשיו אני לא מסירה אחריות מאיתנו היועצים להפך חלק גדול מהתפקיד שלנו דווקא בפן הרך האימוני הפסיכולוגי גם אם אין לנו הכשרה רשמית לזה אגב לי אין אני פשוט שואבת מניסיון חיי ומהרבה שנות ניסיון בתחום הזה ועם המון סוגי לקוחות שונים ועדיין לא תמיד האבקת הקסמים שלי עושה את הטריק עם כל לקוח ולקוחה וכשאני מדברת על טריק אני מתכוונת להצליח לשכנע אה, את הלקוחות לעשות את המשימות לעשות את השינויים. עכשיו בשנים האחרונות יש הרבה יותר דרכים לעשות את השכנוע הזה במיוחד בקטע של ההתמדה למשל קבוצות פייסבוק שהם בדיוק בתחום הזה סרטונים בכל המדיות והאפליקציות השירותים כמו רייזאפ שיש להם גם את הליווי הקבוצתי ובוואטסאפ ואני לא יודעת מה עוד וכמובן פודקאסטים כמו זה שלי שבו אני לא רק מסבירה וממליצה על כל מיני דברים ונותנת טיפים אלא גם משתדלת לתת זריקת מוטיבציה. אם זה בפרקים כמו זה או בפרקים שבהם אני מביאה אה, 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 אורחים והם מספרים את הסיפורים שלהם או של אנשים שהם מלווים. זה, אני, אני מאוד אוהבת ומאוד מאמינה גם בלשמוע את הסיפורים כדי לקבל מוטיבציה ולעשות אה, בעצמנו. אז לא, לא צריך רק את הבן אדם המלווה שיהיה איתכם כל רגע כדי להתמיד אתם יכולים באמת היום להשתמש בכל אחד מה... מה הכלים האלה ש, שמניתי כדי לעזור לכם בהתמדה אני אפילו לא אומר, מדברת על ספרים והדרכים הרגילות שכולנו מכירים שגם הם כמובן כבודם במקומם מונח אבל באמת אלה, היום לא צריך. כלומר אין תירוצים, באמת, אפשר לקבל ליווי ומוטיבציה והרבה דברים כמעט בחינם, באמת, האזנה לפודקאסטים לרוב לא עולה כסף, אז זה גם דרך מצוינת, לא רק שלי כמובן, יש uh, הרבה מאוד פודקאסטים של אחרים שמצוינים ולא רק בעברית, אם, אם אתם יכולים להאזין בשפות אחרות, שיעזרו לכם גם עם הקטע הזה של ההתמדה, שאפשר גם ללמוד מתחומים אחרים, איך... Uh, איך לעשות את השינויים האלה זה לא רק בקטע הכלכלי אם זה בדיאטה או כושר או כל שינוי או כל דבר אחר בחיים שלכם. עכשיו כמה מילים על בחירת מלווה או יועצת לתהליכי ניוד כלכלי וזה רלוונטי לא רק לתהליכים אלא גם למפגשים אד הוקים אני לאחרונה עושה לא מעט. פגישות שהם לא בתהליך כלומר באים לפגישה אחת שתיים שלוש ככל שהם צריכים ככל שהלקוח צריך ולא בתהליך מוגדר מראש של חמישה שישה מפגשים אז אני אדבר על איך לבחור. אני נותן לכם כמה טיפים איך לבחור אה, יועץ או מלווה כי זאת החלטה מאוד חשובה למרות כמו שאמרתי קודם שבסופו של דבר ההצלחה היא בידיכם אבל עדיין אתם רוצים אה, להיות עם מלווה שיתאים לכם כי כמו בכל תחום לא כל מלווה מתאים לכל אחד וזה ממש לא רק עניין של מחיר. אז תבדקו ותיקחו בחשבון את הדברים הבאים שאני תכף אמנה כשאתם בוחנים מי ילווה אתכם. הרבה מן המידע ש, שאני. אה, מהקריטריונים שאני אמנה המידע להם אמור להיות באתר של היועץ או היועצת אז לפני שאתם שואלים את כל השאלות האלה תתחילו משם תקראו תראו מה, מה התשובות לשאלות ש, שתכף אני אמנה ומה שלא רשום שם ולא אומרים לכם בצורה ברורה בשיחת ההכוונה שאני מקווה שיש אז תשאלו ותכתבו לעצמכם. קודם כל חשוב מאוד לה, להגדיר לעצמכם. ככל שאתם יכולים מה המטרות שלכם מהליווי הזה, אוקיי? ושתהיו כמה שיותר ספציפיים. אחר כך חשוב שתבינו לפני ההחלטה עם מי ללכת את כל האספקטים הטכניים של הליווי ומה יידרש מכם, מה מספר המפגשים, מה האורך של כל מפגש, מתי הם מתקיימים, היכן הם מתקיימים, מה יש להכין לפני שמתחילים, איך מכינים את החומר, באיזה כלים משתמשים אחר כך במהלך המפגשים. כמובן מחיר, תנאי תשלום, תנאי ביטול, האם מקבלים הצעה אה, כתובה או רק בעל פה? כמובן שאני חושבת שכתובה הרבה יותר טוב, זה הרבה יותר רציני, זה מעיד על מקצועיות. האם יש ליווי אחרי המפגשים ואיך הליווי מתנהל? לכמה זמן? באיזה פורמט? מול מי מתנהלים? האם זה מול היועץ עצמו או שיש לו אה, עובד או עובדת ומולה מתנהלים? והאם זה בסדר מבחינתכם או אתם מעדיפים אה, לעבוד מול ה... הבן אדם שהעסק קרוי על שמו. עוד דבר זה לשאול אה, מה הזמינות לבירורים לקבלת עזרה בין המפגשים האם זה בכלל אפשרי? מה הניסיון אה, וההכשרה ותחומי ההתמחות של היועץ או של המלווה אם אלו לא כתובים בהודעות באתר שלהם אני מניחה שכן וכדאי מאוד שזה דברים האלה יהיו רשומים אה, האם אפשר לקיים בכלל שיחת תכוונה טלפונית. כדי לקבל את ההצעה, להרגיש את הכימיה, לתאם ציפיות לפני שבכלל מחליטים. לא כל אחד uh, עושה את זה אגב. עכשיו הקריטריונים האלו רלוונטיים גם אם אתם מעדיפים לעשות uh, קורס או סדנה ולא לקחת uh, ייעוץ פרטני, uh, יש את האופציות האלה גם למי שזה מתאים, um, אז אל תתביישו. תבררו, תשאלו את כל מה שלא ברור לכם, וכמובן תרשמו את זה לעצמכם. גם אם אתם מקבלים את זה ואומרים לכם שתקבלו את זה אחר כך בכתוב, תכתבו גם לעצמכם, לא, לא אל תסתפקו רק במה ששולחים לכם. ואם כמובן שולחים לכם הצעה שחסרים בה הרבה פרטים, זה קצת הרמת גבה מבחינתי. ואפילו תגידו להם, אני לא... לא, הדבר, הנושאים הבאים לא, לא רשומים שם בבקשה תשלימו. יש כאלה שלא שמים לב לפרטים האלה ובעיניי זה חבל אבל זה גם בסדר שמעירים. אז לסיום אני חוזרת לליווי שאנחנו לקחנו עבור התהליך הבירוקרטי שלנו. אני חייבת להגיד שהוא היה שווה כל שקל כי הוא הצליח. והוא הצליח כי עשינו כמו שאמרתי בדיוק את מה שהם אמרו לנו לעשות. אולי היה גם קצת מזל אבל הייתי אומרת שזה ממש בקטנה. חמישה אחוז ולא יותר הסיבה שהצלחנו זה לא רק כמובן הליווי המקצועי אבל כי אנחנו באמת עשינו ממש אחד לאחד מה שאמרו לנו לעשות ואני בעצמי נדהמתי מאיך שזה עבד אוקיי ואני לא חושבת שזה בגלל שהיינו מקרה קל או משהו אז זהו פרק קצר אני רוצה להגיד לכם תודה שהאזנתם אני מקווה שהתחברתם. יש בתיאור הפרק את הלינקים שדיברתי עליהם ועוד כל מיני לינקים חשובים, אני לא אחזור עליהם פה, אני מקווה שאתם כבר מכירים ואתם כן מסתכלים שם, וכמובן, אם בא לכם להגיב לי בוואטסאפ או בכל מקום אחר, אם זה בעמוד שלי, כמובן לעקוב, אם אתם לא עוקבים, תירשמו לפודקאסט, תירשמו לקבל התראות על פרקים חדשים, תשלחו לינק של הפרק למי שזה נראה לכם רלוונטי, ו... אני כאן עד הפרק הבא ולכל ייעוץ שלי שבו אני יכולה לעזור לכם. אז ביי ביי בינתיים.